יש איזשהו מסר שאת רוצה להעביר לבני הנוער? זה מה שאמרתי לכם, שתהיו ישראלים, שנהיה ישראלים גאים, שלא יש... את יודעת שמישהו אמר בארצות הברית שהם מאוד ליברליים, הם אמרו, בחורה, הבן רצה להתחתן, בחורה מאוד נחמדה, חווה שהיא יהודיה. את מבינה? ככה שאיפה שאת לא תהיי, לא תהיי תמיד החשובה, הראשונה, תמיד חבל. את מבינה? זה מה שאני חושבת.